יעל וסיסרה, כתבה ריקי זקן. הימים בארץ, ימי מלחמה קשים, הכנענים רבים וחזקים. בראשם, שר צבא המלך, סיסרה, וצבאו עצום ורב. הכנענים נלחמו בבני ישראל בעוצמה. בני ישראל השיבו מלחמה. בני ישראל ניצחו בקרב, לפי חרב לא נשאר עד אחד. סיסרא נס, הגיע אל אוהל יעל ונכנס. קיבלה יעל את סיסרא, אמרה לו אל תירא, יעל על סיסרא שמרה בעורמה. אמרה לו, באוהלי תמצא מנוחה, וכיסתה אותו בשמיכה. לסיסרא היה נעים, ביקש סיסרא מיעל לשתות מים. יעל הלכה, הביאה לו חלב, חלב טרי וטוב, סיסרא שתה. אמר ליעל, והיה אם איש יבוא, ושאלך, ואמר, היש פה איש, ואמרת, אין, עצם עיניו, ונרדם. בשנתו, ארגה אותו יעל, ויותר הוא לא קם. תבורך מנשים באוהל, יעל. ותשקוט הארץ.